ולדעתי הקרן הזאת תוכל לעזוב, ואם ייתנו להם קרן, ההתנגדות שלהם תרד. תודה רבה. בואו נתקדם לנושא הבא, הנושא שאתמול נחשפנו עליו, רב בישראל, קונסרבטיבי, משטרת ישראל דופקת על דלתו בחמש בבוקר, ולוקחת אותו לחקירה בזינזנה. עצם החמש וחצי בבוקר הזה, שזה לא משנה בכלל מה הסיבה, זה המשטרה, אני לא מצליחה להבין מי הגה את הרעיון הגאוני הזה, אבל כל חטאו, חיתן זוגות, מחוץ לרבנות. את אמרת לי מקודם שאת לא מכירה זוג אחד, חברים שלך, שהתחתנו ברבנות. מכירה, אבל הם הולכים ופוחתים ופוחתים ופוחתים, ורק האלה שהם באמת הולכים אולי להסגיר את עצמם, יש שם קריאה ללכת בבוקר להסגיר את הזוגות. מסגירה את עצמך גם? אני עדיין אין לי על מה להסגיר, אבל כשיהיה לי אני אשמח להסגיר את עצמי גם על נישואים מחוץ לרבנות. אז אורן חזן ליכוד והרב גלעד קריב הוא ראש התנועה הרפורמית, אתה מכיר את הרב דוב חיון? כן, בוודאי, חבר טוב. אגב, אתה חיתנת את החבר הכי טוב שלי לפני כמה שנים. אתה הולך להסגיר... מה? כן? אתה הולך להסגיר אותך למשטרה? שבמקרה שלי יהיה להם 800 תיקים לפתוח על החתונות ש... 800 זוגות חיתנת? כן, עבריין כבד. כן, אני עבריין כבד. אתה הולך להסגיר את עצמך במשטרה? לא, אני מחכה שידפקו אצלי... בחמש וחצי? אצלי בדלת. תקשיבו, תראו. פחות אישן עם פיג'מה. האמת, במציאות הישראלית באמת זה יכול... לקרוא. תקשיבו, הסיפור הרי מוטרף ומגוחך. שלוש שעות אחרי שבכנסת ישראל חגגו את הרעיון שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, הבית הלאומי של העם היהודי, דופקים שוטרים על דלת של רב שעומד בראש קהילה שקיימת בעיר חיפה 50 שנים כדי לקחת אותו בניידת מסורגת לחקירה על מה? אבל למה רק בישראל? רק במדינת הלאום של העם היהודי. עכשיו, מכיוון שאני כבר יודע מה יעלה כאן, אז בואו רגע נעשה סדר. אין במדינת ישראל הוראת חוק שאוסרת על עריכת טקס חופה וקידושין שהוא לא במסגרת פקודת הנישואין והגירושין. לכן יש כאן איזה אבסורד, הם בעצם תוקפים על משהו כאילו זה נישואין, אבל לא באמת מכירים בכך כנישואין. עכשיו אני מוכן להציע לרבנות הראשית עסקה. תכירו ברבנים הרפורמים והקונסרבטיביים כרושמי נישואין במדינת ישראל, ואז תכילו עלינו את הכלל. אבל הרעיון שגם לא מכירים בתוקף של החתונות שלנו, אבל גם עוצרים אותנו וחוקרים אותנו על כך שאנחנו עורכים חתונות בניגוד לחוק, זה אבסורד. היועץ המשפטי לממשלה עשה פה סדר תוך שעתיים. הוא בא ואמר, עם כל הכבוד, הפרשנות שהופעלה במקרה הזה על ידי בית הדין הרבני היא פרשנות מופרכת. החוק נוגע בשאלה האם אדם יכול להיות מצד אחד רושם נישואין של הרבנות הראשית, ובאותו זמן לעשות חתונות שהן מחוץ למסגרת. תחליט, אתה רוצה להיות רושם נישואין של הרבנות, או אתה רוצה לעשות חתונות אלטרנטיביות? הרי כל הסיפור פה הרי זה כסף בהגמוניה, נכון? כל הסיפור, ומי שולט בשיטה? כל הסיפור, בניגוד למה שחבריי בוודאי יאמרו בעוד רגע, כל הסיפור הוא שהקרקע נשמטת מתחת לרגליים של הממסד הרבני. ומה ההוכחה הכי טובה? שיותר ויותר זוגות שרוצים בחתונה אורתודוקסית, ויותר ויותר רבנים מהציונות הדתית, מחתנים היום מחוץ לרבנות, נותנים כשרות מחוץ לרבנות. למה? מכיוון שהנזק הכי גדול ליהדותה של מדינת ישראל לא נגרם על ידי חנין זועבי. הוא נגרם על ידי האנשים שקיבלו את המפתחות לשמור על היהדות של המדינה בטעות היסטורית של מפאי. של בן גוריון. של, אני אומר, נכון, טעות היסטורית לפני 70 שנה, כן. קיבלו את המונופול על היהדות, ובינתיים כל מה שהם עושים זה מעמיקים את הניכור של מיליוני ישראלים. מיליוני ישראלים, זה לא, בעולם. זה לא הבועה בתל אביב. כן. כמות האנשים שמגדירים את עצמם כמסורתיים ורואים את מה שקורה בממסד הרבני ופשוט מקבלים בחילה, הולכת וגודלת, ובסופו של דבר, וזה קשור גם למחאה של הקהילה הגאה ביום ראשון, נבנית פה מציאות אחרת של יהדות ישראלית פתוחה, פלורליסטית, רבת פנים. שני החברים בוודאי בעוד שנייה יגנו על הממסד הרבני, אבל כשתבדוק את אורח החיים שלהם, תראה שמתנהגים כמו יהודים. הרי אורן נמצא איתך, והוא לא יכול להגיד את זה בגלל הפוליטיקה. לא, אבל אני לא נמצא איתו. אגב, מי חיתן אותך, אורן? אתה התחתנת? התחתנת ברבנות. חיתן אותי, כן, ברוך. קידש אותי הרנגל, הרב איפרגן, והתחתנתי ברבנות, ואני טוב לי עם זה ושמח. הסיפור הוא לא מה שאתה מבלבל פה את המוח, סלח לי לשפה, הסיפור אחד. יש חוק. לא, לא יפה, לא יפה. יש חוק במדינת ישראל, יש חוק, מה לעשות? אתה יודע, פגשתי מישהו, לא יודע, אמר לי... ואורן חזן אחראי לפרש אותו, לא היועץ. אני רק נסעתי מותר 120, נסעתי 130. אבל עברת על החוק. אני מכיר גם אחד שנסע כאילו נסע אליו. מה יותר, ככה טענו, אבל עברת על החוק.
ירצו לשנות החוק, יש לנו כרגע, יש חוק בישראל שקובע על פי פקודת הנישואים, שכל מי שדואג לחתן אחר, ולא רישום לפי פקודת הנישואים, דינו שנתיים מאסר. הסיפור החמור פה הוא שהיועץ המשפטי לממשלה... אתה אומר, הם היו חנונים מדי, המשטרה. הסיפור... לא, אבל הוא לא ערך נישואין על פי חוקי מדינת ישראל. אני יודע שקשה לכם להתנהג בתרבות, הקשבתי לך בסבלנות. שמענו, לבלבל את המוח. לא הפרעתי לך. זה עדיין לא יפה, אורן, באמת זה לא יפה. בסדר, אבל שמע, כשיושב הציבור וצופה ושומע... אתה יכול להתנצל בפני הרב קריב, זה לא יקרה לך שום דבר. אני חושב שהוא צריך להתנצל בפני עם ישראל שהוא מנסה להרוס לנו את היהדות ממש לא רפורמה, רחוק מזה. אני צריך להסביר לכם דבר פשוט. בסופו של יום, אני מקבל את זה. המשטרה שקטה שבאה ותלשה אותו מביתו בחמש בבוקר כאחרון העבריינים או הפושעים או ראש ארגון פשע. אין ויכוח איך לעשות לו טלפון, לתאם איתו, להזמין אותו לחקירה, יש דרך. טוב, אז על זה כולנו מסכימים, אבל לגבי המהות. המהות היא אחת. נקבע במדינת ישראל שהרבנות היא זו שמנהלת את כל עניין הנישואים. אגב, הקהילה הגאה, אני גם אמרתי לצורך העניין, שכל עוד לא מצאו פתרון לכל עניין פסולי החיתון, והרבנות לא יכולה לחתן זוגות חד מיניים, כשם שהיא לא יכולה לחתן כהן גרושה, או נישואי עגונות וכן הלאה וכן הלאה, אני לא תומך בנישואים האלה, לעומת פונדקאות, שכשאנחנו מדברים על שוויון, כבר חתמתי על הצעת החוק של אמיר אוחנה, שאומרת, כשם שאישה יכולה לעשות פונדקאות, כך יכול לעשות גם גבר, או שני בני אדם, בלי להגדיר אם הם גבר ואישה או אישה וגבר. אבל כרגע אנחנו בחרנו לעצמנו מעסקום המדינה ועד היום גוף שהוא מנהל את כל ענייני הדתיים היהודים של מדינת ישראל. אפשר להתווכח עליו, אני מתווכח עליו על הרבה מאוד דברים. לא הגיע הזמן להשכן את זה אחרי שנה. אין ויכוח שיש הרבה דברים שצריך לעשות, אבל הסיפור הכי חמור במקרה הזה, זו העובדה שבית דין קיבל החלטה, והיועץ המשפטי לממשלה קיבל החלטה סותרת. הוא היה צריך לפנות לערכאה מעליו, להגיש ערעור, כי אם בית משפט שלום היה מוציא צו מעצר, היועץ המשפטי לממשלה לא יכול לבטל את הצו מעצר. רגע, אנחנו רוצים לדבר רגע עם העבריין הגדול בעצמו, הרב דב חיון, שלום, בוקר טוב לך. בוקר אור לכם. כבר התאוששת מהחוויה לא נעימה? מההשכמה. שעברת? אפשר להגיד שכן, בגדול, אפשר להגיד שכן. מתי החתונה הבאה? לקראת ט"ו באב. חג אהבה, חג אהבה. שמי הזוג המאושר? זוג חילוני, זוג... אני לא נותן להבדיל מבית הדין הרבני ומשטרת ישראל פרטים על זוג ללא ידיעתם, ולא מפזר פרטים ולא פוגע בזוג, כי יש זוגות שכן מוכנים להיחשף והם אידיאולוגיים, יש זוגות, כפי שקרה המקרה האחרון, שלא מוכנים להיחשף כי יש איזה קושי, וזה לגיטימי. תגיד, אבל אתה מבין את מה שחבר הכנסת אורן חזן אומר? יש חוק, כל עוד זה החוק, צריך לפעול לפיו, אם אתם רוצים תשנו אותו, אבל החוק לא תקף לגביי. אם תהיה חוק שיכיר בנישואים שלי במדינת ישראל, כפי שהוא מכיר בנישואים של האורתודוקסים, ואני לא ארשום אותם, הוא צודק לחלוטין. אבל אי אפשר להגיד, כפי שבית הדין טען, למה הוא לא דאג לרישומם, למי אני ארשום ואיפה אני ארשום אתם. אז אתה אומר, יש כאן איזשהו מוסר כפול. מצד אחד לא מכירים, ומצד שני באים ועוצרים. הרצחת וגם הרשת, אני קורא לזה צעקת הקוזק הנגזל. חבר'ה, אתם הקוזק, אתם מצד אחד... תוקפים אותי, לא מוכנים שאני אוכר במדינת ישראל, ואחרי זה אומרים, למה אתה לא רושם? איפה אתם? זה בדיוק הסיפור. זה בדיוק הסיפור. רוצים לשנות את ההכרה באיך מחתנים, רוצים אולי לעשות אפילו נישואים אזרחיים במדינת ישראל. יהיה מה לדבר, בסופו של יום, יש דרך. אתה חרקת מהדרך, יש לזה מחיר. סליחה, כדאי שמדינת ישראל תכיר בכל יהודיה. הפכנו להיות מדינת מיעוטוקרטיה, חרדוקרטיה, שמכירה רק בקבוצה קטנה. אני יהודי ששירת במדינת ישראל, משרת במדינת ישראל, אוהב את מדינת ישראל. כנ"ל כל חבריי, הגיע הזמן שיכירו בנו כרבנים במדינת ישראל. שאני צריך להיות בארצות הברית, ושם אני מוכר, ובארץ לא. על זה אפשר להתווכח. להכיר בכם, לא להכיר. אני אישית חושב שלא צריך להכיר בכם. לא יודע, לא מכיר. לא מכיר בתנועה הרפורמית. אני חושב שאתם רעה חולה, ואתם סכנה אמיתית ליהדות באשר. אבל זה הסיפור. רגע, אני רואה את זה. לא ממסד מושחת שגורם למיליוני יהודים להתרחק מיד. חבר הכנסת ביטן, רוצה גם לתת התייחסות. הרב דב חיון, משפט אחרון שלך, בבקשה. אני טוען, הטענה של חבר הכנסת אורן חזן היא הזויה לחלוטין. מה זה אתם רעה חולה? מי קבע? מי קבע מהי אותה פרשנות יהדות לאורך הדורות? אנחנו לפני תשעה באב, בזמנו של תנועת צדוקים בעם ישראל, ודווקא הפרושים נרדפו עד כדי כך. על מה חרב בית המקדש? ובית המקדש חרב על שנאת חינם. באי כבוד אחד לשני. בירושלים רצחו יהודים יותר יהודים, קיצונים רצחו יהודים מתונים. ועל זה חרב הבית.
במקום להגיד כולנו אחים, אנחנו לא שונאים אותך, אבל אנחנו מקבלים אותך. אתה קורא לו רעה חולה, אורן. אני חושב שמי ש... לא, אני לא מגזים. הרב דוב חיון, תודה רבה לך. הרב דוב חיון, תודה רבה לך. חבר הכנסת ביטן ביקש לתת סוף שבוע נעים ושקט. תודה. אור, שאני רואה נשים קוקוריקו במילה, ששמות תפילות בראש, נשים שמנגנים בבתי כנסת, שחורגים את ההלכה. רגע, אורן. אהבה, אתה קורא להם קוקוריקו? ביתם, ביתכם, מי שלא רוצה את הרבנות בחיים שלו, שלא יכניס אותו לחיים שלו. משפט סיכום? זה המשפט סיכום שלי. מי שלא רוצה, מי שרוצה, שיכניס אותה. אורן, תן רגע מילה. מילה, מילה, אתה צריך לצאת לפרסומות. בנושא הזה, היועץ המשפטי צודק, כיוון שאין פה בעיה... רגע, תן לי רגע, אין פה בעיה משפטית. הנישואים שעשה הרב הקונסרבטיבי דומים לנישואים אזרחיים. יפה. תודה רבה, חברים. תודה רבה, הרב גלעד קריב. תודה רבה, אורן חזן. אנחנו יוצאים לפרסומות. כמה דקות כבר חוזרים. תודה, פרסומות חוזרים.